לכבוד פרק 6 אני רוצה לדבר איתכם על נושא שנקרא מחקרים. היום כל אחד אוהב לנפנף במחקר שלו, כאילו זה המחקר שעכשיו קובע לנו איך לחיות. ובעצם כשאנחנו רואים כתבה בוויינט או בוואלה, נמצא שמאכל מסוים, לא משנה, תקראו לו איך שאתם רוצים, גורם לעלייה בסרטן, אז בעצם אנחנו מבינים שלקחו מחקר אחד והשליחו אותו על כל האוכלוסייה במחקר שהוא בכלל לא בודד מאכל מסוים, וככה עושים לנו בכל דבר, ותמיד משתמשים במילת המפתח, מחקרים גילו, או כל המחקרים היום אומרים ש, כל המומחים היום יודעים ש, ולפעמים זה נכון, אני לא אומר שלא, אבל אני רוצה לדבר איתכם על מה זה מחקר אמיתי, ולמה תמיד לכל מחקר בעצם יהיה מחקר נגדי, כי בסוף כולם יודעים שבמחקרים, כדי לבדוק מה האג'נדה שמאחורי כל מחקר, צריך לבדוק מי עומד מאחורי המחקר ומי מימן כל מחקר. זה מה שקובע בעולם המחקרים, המימון. אז אני רוצה לדבר איתכם על דוקטור ווסטון פרייס. דוקטור ווסטון פרייס זה היה אחד מהמחקרים היחידים שאני יכול לחשוב עליהם שקשורים לתזונת האדם, שמחקרים תצפיתיים אמיתיים. הוא הלך לאוכלוסיות הכי מבודדות בעולם וראה איך הם אוכלים, והוא שאל את עצמו למה הם כאלה בריאים, בלי בכלל לעשות שום דבר, בלי להשקיע בתרופות, בלי להשקיע ב... רפואה מונעת גם, הם פשוט חיים את החיים השבטיים שהם חיו דורות על גבי דורות על גבי דורות אלפי שנים. אז מה שהוא גילה באמת, אני אשים לכם לינק כאן בסרטון, אבל ברגע שמתרחקים מהחיים המסורתיים, אז אנחנו מקבלים בעיות ומחלות, ומה שהוא קרא לו ניוון גופני. כמו סוכרת, סוגים שונים של סרטן, מחלות אוטואימיוניות, בעיות שיניים, שזה רוב המחקר שלו, ואני ממש ממליץ לכולם לקרוא על זה. זה היה מדע אמיתי, ולא מעט קוראים לדוקטור ווסטון פרייס היום אייזיק ניוטון של התזונה. אז אני לא אומר שכל מה שהוא אמר היה נכון, וחלק מהדברים שהוא אמר היו נכונים לתקופה שבה הוא פרסם אותם, אבל עדיין יש חוכמות עתיקות שבחיים לא השתנו, והגוף תמיד רוצה לרפא את עצמו. זה נשמע כמו סיסמה, אבל זה נכון. הגוף נוצר מושלם, וברגע שאנחנו נותנים לו רעלים מכל סוג, אז הוא ילך נגד הטבע של עצמו. בעצם הגוף תמיד רוצה לרפא את עצמו. אז זהו, זה היה חשוב לי להגיד. כל מחקר שתמצאו תמיד יהיה מחקר נגדי שיגיד בדיוק את הדעה ההפוכה. וברגע שאנחנו בודקים את המחקרים ומאיפה הם מגיעים אלינו, אז אנחנו בעצם מבינים מה האג'נדה מאחוריהם. ומעט מאוד מחקרים באמת נעשים תחת פיקוח ואובייקטיביות מלאה. אז אני מזמין אתכם לקרוא מחקרים ולקרוא אותן בעין ביקורתית. גם את המחקרים שאני מדבר עליהם, או את המדע שאני מדבר עליו, תמיד לקרוא ולהגיע למקורות ולהבין מה המקור של המקור, מי מימן את המקור. זהו, עד כאן, מחשבות פרק 6. נתראה בפרק הבא של מחשבות.